גבר מכיר אישה, היא מכירה אותו. הוא שולף טבעת, היא מאושרת. ככה מתחיל הסיפור של גלי ובן. הוא אוהב אותה, היא אוהבת אותו. הם הולכים למסיבה. כשהבוקר עולה הם מוצאים את עצמם בתוך מיגונית מלאה באנשים. בחוץ יורים, ואז מישהו צועק רימון. גבר ואישה פוקחים עיניים אחרי שאיבדו הכרה. יש להם פרק חסר בזיכרון. כמה שניות, אולי כמה דקות, הם בין חיים למוות. בתוך התופת הם מתפללים שמישהו יבוא, ואז הם מביטים למטה לרגליים. אני זוכרת שאני ממש ממששת את הגוף שלי, ואני צורחת, אין לי רגל, אין לי רגל. זה כאילו לא נורמלי ששנינו איבדנו את אותו רגל, יש לנו את אותו פציעה פחות או יותר. ושנינו חזרנו משם. את גלי ובן פגשנו לפני 6 שבועות, מאז אנחנו מלווים אותם. היינו איתם בניתוחים. רופאים לא האמינו שכאילו נשרוד. היינו שם בלילות הארוכים בהם שכבו מיטה ליד מיטה. אני לא יודע איך הייתי מתמודד אם לא הייתה איתי פה. ברגעי המשבר. בן, אתה רוצה פה עוד הרבה בחוץ? כי מתחיל לכאוב לי ממש. ראינו גם רגעים של שמחה וניצחונות קטנים. בתוך האפלה של 7 באוקטובר מצאנו אהבה גדולה ושותפות גורל מצמררת. שנינו עם אותה פציעה, שנינו קטועי רגל ימין, זה לא נתפס. צלמי את האלה שאפילו. איך הכרתם? ישבנו בבר, אני וחברה, ואז בן הגיע עם החבר שלו, ואז יום למחרת הוא ביקש את הטלפון שלי. שתינו היינו אחרי פרידה, וזה היה כזה רוצים, לא רוצים כזה, ואז אחרי כמה חודשים אמרנו, טוב, נתחייב. כבר 7 שנים שהם ביחד. גלי היא סטודנטית לעיצוב פנים, ובן שעוסק בנדל"ן, אבל לפני הכל הוא כדורגלן. כדורגל זה כל החיים שלי. שחקתי הרבה בליגה לאומית, אם זה נצרת עילית, כפר קאסם שעליתי איתם לליגה לאומית, עירוני אשדוד בליגה א'. מה אתה על המגרש? בלם. ואיזה שחקן אתה? אגרסיבי מאוד. הם ביחד כבר 7 שנים. בסוף מאי הם טסו לחופשה באיטליה, ובן הכין לגלי הפתעה קטנה. הבאתי אותה בוונציה, לקחנו גונדולה עם זמר רומנטיקה. הבאתי גם מלא ורדים. אתה יודע, לא שומעים את האיטלקי שר כל כך בסרטון. בסוף שמנו שיר של עומר אדם, שיר רצתה. וזהו, והתארסנו. ושבוע אחר כך זה קרה. בשבת ההיא הם נסעו למסיבה, לחגוג יום הולדת לבן. הם היו שם יחד עם בני משפחה, וגם עם שני, חברה קרובה. אנחנו מתחילים לראות את הפצמרים. וואו, זה לא נורמלי. אנחנו פשוט מתחילים לרוץ לכיוון הרכב. אני ובן עושים עם שני ברכב. לא נורמלי. אנשים עושים לך ככה, כאילו, לא, אל תמשיכו. לא לבוא לפה. ואנחנו רואים מצד הדרך מיגונית, ושוטר שמסמן להיכנס פנימה. זאת המיגונית, בצומת אלומים. כמה עשרות אנשים נדחסו פנימה. כך זה נראה באותם דקות. גלי, בן ושני היו בחלק הפנימי שלה. ואז אנחנו מתחילים לשמוע יריות. אתה שומע את זה לאט לאט מתקרב ומתקרב. חבר'ה, זה צער, חבר'ה! ואז מתחילים לראות בכניסה למיגונית, על האנשים שהיו בכניסה למיגונית. אני מורידה בעצם את בן ואת שני למטה, כדי שלא ייפגעו מכדור. ואנחנו בלחץ, ואנחנו... אחרי כמה דקות שהם יורים, כאילו ראיתי את הרימון, נכנס. היה בום מאוד חזק. אמרתי לעצמי, כאילו זהו, כאילו אין סיכוי שאנחנו יוצאים מזה. כנראה שאיבדנו את ההכרה. לא ברור כמה זמן עבר עד שחזרו להכרה אחרי הפיצוץ של הרימונים. כשהם פוקחים את העיניים, הכל שחור. אני זוכרת שאני רואה את שני בעצם יוצאת מהמיגונית, והיא מדברת בטלפון והיא אומרת, גלי ובנצי נפגעו, אני חושבת שהם מתים, אני לא יודעת אם לברוח או להישאר. ואני לא יכולה לקרוא לה, אני לא מצליחה לדבר. יש סרטון שצולם במיגונית באותן דקות. החלטנו לא לשדר אותו. המראות בו קשים מנשוא. אני זוכרת שאני ממש ממששת את הגוף שלי, ואני מתחילה להיכנס לשוק ואני צורחת, אין לי רגל, אין לי רגל.
ובן לידי, הוא אומר לי, תשמרי כוחות, כאילו, תפסיקי לצרוח, תשמרי כוחות. והוא אומר לי, אם זה הגורל שלנו, אם זה מה שצריך לקרות, לפחות אנחנו ביחד. נתתי לה נשיקה זה הרגיש כמו הסוף. באותן דקות מגיע לזירה שוטר יס"מ, הוא נכנס אל המיגונית. שלום. שלום. אלוף, מה קורה? איך אתם מרגישים? עדיין שמה בגזרה? כן, בטח. קוראים לו דניס, הוא היה חלק מכוח האבטחה של המסיבה. הוא מגיע ומנהל אש עם מחבל שירה על המיגונית, ואז נכנס פנימה. צעקתי לבפנים אם יש שם מישהו חי. הרבה אנשים צועקים, יש אנשים שלא צועקים כבר, הם היו מבועלים, מפוחדים. בזכותו אנחנו פה. לגמרי. כאילו, אם הוא לא היה מגיע בזמן הזה וטיפל את האירוע הזה כמו שהוא טיפל, לא היינו כאן. דניס עוצר רכבים שנמלטו מהמסיבה. הוא מבקש מהנהגים שיקחו את הפצועים לאמבולנסים שמחכים בכניסה לעוטף. שלפו אותי ראשונה מהמיגונית ושמו אותי על הרכב. הוציאו אותי החוצה ואני ראיתי בחורה ששוכבת מחוץ למיגונית בכניסה עם שיער שחור, גופייה שחורה כמו שגלי לבשה, ואני הייתי בטוח שגלי זאת הבחורה כאילו, כי הוציאו אותה החוצה שהיא מתה. זה מה שחשבתי באותו רגע. אני זוכרת את הנסיעה באמבולנס שאני בשוק ואני צורחת, ואנחנו מגיעים לבית חולים ואני כל הזמן שואלת אנשים אם איפה בן? הגעתי לסורוקה, היה לי מדדים כאילו ממש נמוכים וחשבו שאני לא אחזיק מעמד. מתי אתם נפגשים? מוציאים אותי עם המיטה לכיוון החדר, ואז אני קולטת 2 מיטות לידי את בן. ואני צועקת לו. ואני בדיוק גם ראיתי אותה, כאילו, היא עוברת ואני מסתכל על המיטה, כאילו, ובדיוק אני קולט שזה גלי, כאילו. כאילו, הרגע הזה ששנינו מבינים שאנחנו בחיים, זה היה חתיכת אבן שירדה מהלב. אתה יודע, המחשבה הזאת של לחזור משם אחד, זה היה מבחינתי כאילו הסיוט הכי גדול שיכול להיות. זה היה רגע קטן של אושר באותה שבת. עוד מעט הם יבינו ששניהם איבדו את אותה הרגל. עוד מעט ההתמודדות מתחילה. זוכרת שאבא שלי נכנס לחדר, הוא מתקרב אליי, ואני אומרת לו, אבא אין לי רגל. אז הוא אומר לי, מה זאת אומרת? הוא בשוק. ואז אני מראה לו, והוא פשוט נופל על הרצפה, והוא מתחיל לבכות. אני מבינה ביחד איתו שזה כאילו, שאין לי רגל. שאני אומרת לו את זה, ואני בעצם מבינה את זה בעצמי. אחרי יומיים, בן וגלי עברו לבית החולים הלל יפה בחדרה. מעכשיו הם מיטה לצד מיטה. ורק עכשיו הם יבינו מה קרה במסיבה. אחת הרופאות שאלה אותי, את מהאירוע? אז כאילו אמרתי לעצמי, אני מאיזה אירוע? אני הלכתי למסיבה. ואז אני מבינה כאילו שקרה שם משהו גדול, שאנחנו לא היחידים. וברגע הזה הם מבינים עוד משהו. שני גבאי, החברה שהייתה איתם במיגונית, נהדרת. אף אחד לא יודע מה עלה בגורלה. זו חברה טובה שלי. אני פייטרית, היא בחורה חייכנית. יודעים שהיא ניצלה מהמיגונית. מסתבר שהגיעה, לא יודע איך, לכיוון המסיבה. היא קיבלה טיפול עזרה ראשונה במסיבה. פשוט לא יודעים מה הייתה. כלום. הצוות בהלל יפה יוצא מגדרו כדי לעזור לזוג הזה. הם מוכנים לעשות הכל, מטיפול רפואי ועד טקס הפרשת חלה במחלקה. אני רוצה להגיד לכם ככה, תקשיבו, התחלתם בתופת קשה, בדרך כלל איך זה הולך? מתחתנים והקשיים מתחילים. אצלכם זה הפוך, הקשיים מתחילים ומתחתנים. הם אפילו מאפשרים לבני המשפחה להביא אליהם את הכלב שלהם לביקור במחלקה. אז יש רגעים כאלה, אבל המסע הזה רצוף עליות ומורדות. היינו יושבים שם ומסתכלים החוצה. היה שם 2 מגרשי כדורגל, ואני מסתכל על זה וכאילו אני מתחיל לבכות, פשוט מתחיל לבכות.
כאילו איבדתי את הדבר, כאילו שכל החיים שלי השקעתי בו. זה לא רק לאבד רגל. ברור, זה הדבר הכי קשה כאילו שחשבתי עליו באותו רגע, זה הכדורגל. לא חושב שעדיין הצלחתי לעכל את זה כאילו עד הסוף ולהבין. הוא היה פנאטי בקטע של הכדורגל. אז פתאום עכשיו לחשוב שכאילו זה לא יהיה יותר. אחורה, אחורה. יופי, עצור. יש כאבים? אוקיי, אז תעצור. 3 שבועות עברו, מצבו של בן משתפר. היום הציעו לי עוד רסיס מהגוף. אז על כמה אתה עומד? אני על 3 ניתוחים. אתה 3 וגלי? ניצחתי, אני 7. לגלי לוקח יותר זמן. היד שלה נפגעה מרסיסים, והיא לא יכולה לעבור לקביים. חוץ מזה, יש לה גם זיהומים. היום ישבתי מול המראה בפיזיותרפיה, ואני רואה כאילו את עצמי ואת הרגל. לי קצת קשה עדיין להסתכל על זה ולקבל את זה. זה נראה כמו איזה סיוט שאני אתעורר ממנו עוד מעט. יש רגעים שאני אפילו רוצה שהמשפחה שלי לא תראה אותי, אבל את בן אין לי בעיה. כי את החרא שאני עוברת גם הוא עובר. ואת מסתכלת עליו אחרת אחרי כל הדבר הזה? כן. אני ובן מאוד שונים בהתנהלות שלנו. אני יותר כאילו אמוציונלית, והוא יותר כזה קר רוח. והקור רוח שלו התגלה לי כחוזק. ונראה לי גם שגם אם כואב לו הוא כבר פחות אומר, נכון? כדי שאת הוא תרגיש... בכלל לא אומר. זה הקטע, כאילו, אני זוכרת שאני בהתחלה שאלתי את הרופאים פה, אמרתי להם, למה לי כואב ולא, לא? אבל הם אמרו לי, גלי, כואב לו. הוא פשוט לא אומר. לא אומר. הוא לא אומר. סובל בשקט נראה לי. הוא שומר עליי אולי ככה. בחר טוב? כן, נראה לי. לא שהיה לי ספק לפני. מדברים עליך. מרחלת עליך פה. ריחלנו עליך. בבית החולים חוגג בן את יום ההולדת, זה שהיה אמור לחגוג במסיבה ברעים. ואמיר דדון מגיע לשיר להם. אחרי חודש ימים הם כבר מוכנים לתחנה הבאה במסע הזה ועוברים למחלקת השיקום בתל השומר. להתחיל הכל מההתחלה כמו לנשום בפעם הראשונה. אני כאן, אני לא מתבזבז יותר. זה לא היה התוכנית שלכם להיות פה באמצע החיים, נכון? לא חשבנו בכלל שיכול לקרות דבר כזה. 5 שבועות. זה מרגיש כאילו זה היה אתמול. יש רגעים שאני אופטימית ואומרת ויהיה בסדר וזה בקטנה וזה כל הרגל, אבל יש גם רגעים שאני אומרת כאילו, זה לא אני. בן, אתה משיג אותי, תחכה. יש להם עוד דרך ארוכה, אבל הזוג היחיד במחלקת השיקום שיש בה עשרות פצועים מהמלחמה, יש משהו שאין לאף אחד אחר. יש להם אחד את השנייה. ונכון, אין להם עדיין אולם, והם גם מתלבטים לגבי שיר הכניסה לחופה, אבל הם כבר יודעים בדיוק איך תיראה הדרך אליה. אנחנו רוצים לבוא לחתונה עם הפרוטזה בהליכה. רק אז. זה המטרה. זה המטרה. שניכם צועדים לחופה. כבר מדמיינים את זה בלילה? אני כן. מה? כבר יודעת איזה פרוטזה היא רוצה והכל. כן? מה? נצנצים לבנים כזה, בטח. בחושך הזה שקורה פה עכשיו, זה הנקודת אור שיש לי, כאילו.
שאני רואה משהו שבא לי לחגוג בו. זה הניצחון הקטן שלנו.